שמחתי ואומרים לי שיוטט כסלב קרב ובא. תנועת חבד זה זמן גדול שהיא לא רק חבד, היא של כלל ישראל. וגם יוטט כסלב הוא כבר לא ראש השנה לחסידות של חבד, אלא יום של התרוממות הנפש והרוח לכלל ישראל. זה היום עשה השם שבו ניצל אותו גדול וקדוש, האדם הגדול בענקים, בעלתן יעלה ושלה. זה היום שאנחנו צריכים להתבונן במה שאמר הזוהר, בגין חיבורה דה יפקון ישראל מגלותה. בזכות זה החיבור הזוהר, יצאו ישראל מן הגלות. והחסידות שיסודה ושורשה בדברי אור החיים הקדוש והבעל שם טוב ובא בעל התניא ורבו במגיד מזריץ' ועוד רבים ועצומים הרחיבו ומנסים להפשיט את העומקים שבדברי הזוהר והקבלה, לעשות אותם שווים לכל נפש, כדי שהעם, לקטו העם, ישוטטו ותרבה הדעת, ובזה תתקרב גאולתם. כבר יצאנו בהכרזה בזמנו שכל יהודי ילמד דף אחד או עמוד אחד של זוהר בכל יום, אפילו בקריאה, כפי שכתב מרן החידה. וגם אני קורא היום שביוטט כסלב כל אחד יקבל עליו ללמוד בדברי החסידות, להעמיק ולהבין, והידיעה הזאת וההתעמקות והעמל הזה יקרב את קץ הישועה. ואני מברך בהזדמנות הזאת את כל החסידים וכל הבאים איתם, המתלווים אליהם להתוועדויות הנפלאות של יוטט כסלב, שיהיה בשמחה שלמה ובדבקות באל, שיהיה דבקות שתביא להתעלות והתרוממות בעבודת השם מתוך שמחה אמיתית, בקדושה ובטהרה לעד, אמן ואמן.